מה הספרדים התלבשו ככה? כי הספרדים לבשו את בגדי האפנדים המוסלמים שהיו לבושים ככה, במין חלוקים ארוכים כאלה, מכובדים. היום זה נראה כזה שמעתי, אבל זה היה הביגוד המכובד של האצולה הערבית המוסלמית, אז ככה זה הלך. אז זה מגוון שלהם. אז אם, דוגמה, אתם רואים את הכובע הזה, זה כובע כתיפה כזה, נוקשה, שיש לו את החלק המרכזי שלו. סביב החלק המרכזי, ליד השוליים הללו, יש מין סרט בד שהוא מין סגור במין עניבה כזו. זה, אצל כולם זה בצד שמאל. אצל חסידי וישדית זה בצד ימי. למה? ככה. כי זאת המסורת שלהם. עכשיו, שתבינו, אתם לא תראו את זה בכלל. אבל כשאני רואה כזה חסיד בבית הכנסת, שיש בית כנסת גדול באלת, שיש מניינים רצופים ככה כל הזמן, אז הרבה מאוד חסידים גם מגיעים להתבלל שם, אז אני בחלקיק שנייה, כל עד שהוא חסיד וישדית. עכשיו, תבינו, אני לא אזהה אם הוא בלז, צאנז, או סרט וישדיץ, שזו חסידות מסופחת לוישדיץ אחרת, של בני דודים של יד בורבי, אני לא אדע שם, אני אזהה עם סימנים אחרים. אבל הסרט בצד ימין, עכשיו שתבינו שחסיד וישדיץ שהולך יהפוך את הכובע, הוא למעשה מצהיר, עזבתי את חסידות וישדיץ. זה סוג של הצהרה. עכשיו שואלים אותך, ואתם אומרים, מה אתם מתעסקים עם שטויות? לא, זה לא שטויות, זה מדהים. כמו שחייל הולך עם מדים, עם כל מיני תגי יחידה, זה מדים. מדים מרצון שנועדו לבדל, נועדו לגבש, נועדו לחזק, איך שתקראו לזה. הרבה פעמים אני מרצה בבתי ספר תיכון, ואז התיכוניסטים יושבים בעיגול ושואלים אותי את השאלה הזאת, ואז אני אומר, אוקיי, בואו נסתכל על עצמכם. איך אתם לבושים? טריקוט ג'ינס, טריקוט ג'ינס, טריקוט ג'ינס, טריקוט ג'ינס, כולם טריקוט ג'ינס. תארו לעצמכם שאחד מהחבר'ה הגיע עם שרוואל. מה זה אומר? זה אומר שהוא מצהיר שהוא סוג של פריק, הוא בכלל לא בנורמליות החברתית. הוא מצהיר על עצמו שהוא יותר רוחני, שהוא יותר כל מיני כאלה. זה הצהרה, כל הדברים הללו. זה הצהרה, ואני מדבר, כשאני מדבר על הקפדה, אז יש הרבה פעמים. אצלנו נוהגים ככה. אצלנו אומרים את הקטע הזה בתפילה, אצלנו לא אומרים את הקטע. יש בסוף התפילה בשבת מסוג של פיוט שנקרא עם זמירות, המילים הראשונות על עם זמירות. אצל הליטאים לא אומרים את זה. עכשיו אני אתפלל בבית כנסת של כאלה חבר'ה שלומדו בישיבות ליטאיות, והגיע אחד הילדים לגבאי ואמר, אני רוצה להגיד אני עם זמירות, כי זה בדרך כלל היו נותנים לילדים. זה לא מחייב מניין, והילדים זה היה מחבר אותם להיות חזן, אז הוא אומר לו, לא, אומר, למה? כי אצלנו לא אומרים את זה. פשוט, זה המנהג הקהילתי, אז אם תוכלי לחזור